בוקר טוב, אחים שלי יקרים. הכל בסדר? הסטלה בסדר? אכלתם? שתיתם? בוא נצא לדרך, שתהיה לנו טיסה נעימה. עושה תמיד עיניים למי שמסתכל, תשמור על הידיים, אתה קצת מתבלבל. תודה על העניין ולכל מי ששואל, זה רק אני הפאוץ' והחור של ישראל. יאללה! יאללה, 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 זה רק אני הפאוץ' והחוזר ישראל. קדימה!